מדור חדש ביומן, בריאות ברמה. סניה גרביץ' לוקחת את החבר'ה ללחוך עשבים. זה לא עשב, זה אספסת, וזה עולש, וזה אספרגוס, וזה מלכת העלים הירוקים, חובזה. לא צריך לבשל, לא צריך לצלות, לא צריך להכין, לא צריך אפילו לרחוץ כלים, לקטוף ישר לפה. בהמשך, את זה נראה ביומן הבא. Hungry, hungry herbivore, I eat stems and shoots and roots and more. I like big leaves and tiny creepers, don't like bugs and slugs and peepers. קוראים לזה דחל זובי. זה לא כדאי לגעת, זה שורף ביד. Some have necks that are long enough to reach the highest leaf. Some herbivores have a mouthful of great big grinding teeth. דוברות לקוריצה וברוכים הבאים לתכנית הבריאות של סוניה גרביץ'. אני כל כך מתרגשת להיות איתכם פה היום. תהיה לנו תכנית מהממת. אנחנו נראה את הטבע משתלל, נראה ילדים חמודים. לפני מספר שבועות התקיים בקיבוץ סיור לקוט. פיקדיושקה, אז יצא לסורה. אז מה יש לנו פה? יום האישה. מה זה פה? שירת העשבים. ללקט, לטייל ולטעום. מה זה צמח אכיל? מה זה צמח רעיל? זה טוב מאוד. ההתכנסות בשעה 1:30 בנווה. נעשה בדיוק על סלף שטונדה שלי. סוניה לא נלחצת. סוניה חשבת מה לעשות. זה 1:30 זה סלף שטונדה שלי, אבל זה סיור מאוד חשוב. אני יודעת. סוניה נרשמת. סוניה גורביץ' 1. זריקציקלה קטנציקלה לאיציקלה בטוסיקלה. זריקציקלה קטנציקלה לאיציקלה בטוסיקלה. ומי כבר היה פה בסיור ליקוט? וואו, ט"ו בשבט, אתם יודעים, זה ממש האמצע של עונת הליקוט. ירד המון המון גשם, המון המון גשם, ויש המון המון עלים מסביבנו שאנחנו יכולים לאכול. ואולי נתחיל בעלה, שהוא העלה הכי הכי נפוץ והכי הכי חשוב מצמחי הבר למאכל, וזה החובזה. חובזה, חובז בערבית זה לחם, וחלמית בעברית זה גם סיכול אותיות של השורש לחם. ואת החובזה הכי הכי בריא לאכול ככה. לוקחים מלא של חובזה בבוקר, מקפלים אותו יפה, נשים אותו יפה. אתה רואה, אני עכשיו מכניס חוי בזה בפה. סנית עלים עם טעם של פרות. חרדל. אתם יודעים שאלברטו בקיץ אסף הרבה הרבה זרעים של חרדל והכין כמה צמצנות של ממרח חרדל. את הזרעים של החרדל הוא אסף מהצמח הזה, מהחרדל. בחורף אנחנו אוכלים את העלים של החרדל, תראו כמה רעננים ויפים הם. אבל בקיץ עולה מפה גבעול שיש עליו תרמילים קטנים. מאוד מאוד קל בקיץ לאסוף פה את התרמילים הקטנים האלה, למולל אותם ביד, לעשות פו, קליפה של התרמיל אפה, ונשארים הזרעים הקטנים של החרדל. הזרעים הקטנים של החרדל הזה הם מאוד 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 חריפים, אבל אפשר לעשות מהם ממרח חרדל מדהים. זה עולש. עם עלים ארוכים שהעלה שלהם מגיע עד לתחתית. עולש, למה קוראים אותו עולש? כי הוא תולש? לא. תולש, תולש מהאדמה? רוצה לשתול עולש בגינה? לא, הוא לא טעים. את כל העלה אוכלים. נותנים ביס? את האמת? זה לא טעים. רגע, רגע, יש לי שאלה אחת. החומאה, זה מה שמרחים על הלחם? בדיוק. זה. טוב חברים, אז בואו נמשיך בסיור שלנו, נמצא עוד עלים חדשים. חם בארץ הזו, ואני גם שונאת אוויר עם ריח של קקי של פרות. אם עברת את זה. מה, אתה מבשל את העלה חרדל? אותה ראית? הוא גנב שקית עם חבזה. גנב!
גנב, אבו ג'ילדה, מה זה פה? תחזיר את זה מהר, תחזיר את זה גנב, גנב, תחזיר, תחזיר מהר! לאן אתה הולך? תחזיר את זה גנב! סלק מצוי. בין העולש לסלק בר כבר יש הרבה הבדל, כי הסלק הוא יותר גס, יותר ירוק כהה, וגם ממש כמו להבה, העלה לא מגיע עד הקצה כמו העולש. אני אכלת סלט של עולש וחורדל ביחד. גדילן, יש לו תפרחת סגולה, יכולים או לאכול את העלים של הגדילן, או לאכול את הגבעול. בזרעים שיש בקיץ, משתמשים גם למאכל, אבל גם עושים מהם היום תרופות לבעיות כבד. רגע, רגע, אני רוצה להגיד משהו. מי שמקבל דקור באצבע, יכול בא אליי, אני אעשה לו גם דקור בטוסיק. מרור הגינות. צמח מאוד מאוד נפוץ, אני פחות אוהב אותו. למאכל הוא מאוד מר, גם ביחס לאחרים הוא מר כבר מתחילת הדרך, אבל אני מציע לכם לטעום טיפה. אספרגוס, אספרגוס. אם נצליח לאסוף ביער מספיק אספרגוס, נוכל לעשות חביתת אספרגוס. כמו האספרגוס שאנחנו קונים בסופר, רק בר, הוא עושה ריח רע בפיפי, שימו לב, כי הוא מנקה את הכליות. זה טוב, יש אנשים שאוכלים עלי אספרגוס בתקופה מסוימת כדי לנקות את הכליות שלהם. ריח רע? כן, כן. אני חושבת, מה נאכל ארוחת צהריים שיהיה בריא וגם טעים? ואני מקווה שגם אתם. ואם אתם רוצים להימנע מזריקת שקלה, קטנת שקלה, בתו שקלה, כדאי שגם אתם תתחילו לאכול בתבונה. להתראות בתוכנית הבאה.